איזה שיר? לראות. אי אפשר לראות, בוא תסתכל יחד איתי. בוא תראה יחד איתי. יש לך נעליים כאלה. אין דבר. לא, נעליים כזאתי. כאלה, אבל זה שגמד, לך יש נעליים של נסיך. ושם רגע ברגע נסיך. כן. אמא שלנו. גמד שלי. מי גמד שלי? ומי זה? סגי. זה סגי? סגי, חייך קצת. חייך. ליצן. תצלם גם סטיל, תצלם סטיל, תסתיר את הגמד הזה.